3,000 הפך היום לפחות מ-30 עמודים של כתב אישום נגד 7 נאשמים. בהם עד המדינה שחזר בו מיקי גנור, מי שהמשנה לראש המטה לביטחון לאומי, תת אלוף במילואים אבריאל בר יוסף, ומי שהמנהל לשכת ראש הממשלה וראש הסגל דוד שרן. לפי כתב האישום, בר יוסף סייע לקדם את מינוי גנור לתפקיד סוכן מספנות טיסנקרופ בישראל ואת ביצוע עסקאות הרכש מהמספנות. וזאת תוך שהוא מצוי בניגוד עניינים חריף בין מחויבותו האישית לנאשם גנור לבין מחויבותו לציבור, תוך שביקש להפיק יתרונות כלכליים מהקשר. עורך דינו ז'קחן מסר כי קיבלנו בצער את ההחלטה השגויה ובטוחים לאחר שנשטח את הטענות יעשה סוף סוף צדק ובית המשפט יקבע את חפותו. גם לגבי שרן נטען כי הקשר מושחת, שגנור שילם לו בעד פעולות הקשורות לתפקידיו השונים כראש מטה שר האוצר, מזכיר חברת קצה וכמנהל לשכת ראש הממשלה. מטעם עורך דינו איתן מעוז לא נמסרה תגובה. מר גנור לא מצטער על כך שהוא חזר במסכם עד המדינה. היום אנחנו יודעים, אין שום טענה לשחיתות ביטחונית, אין שום טענה אפילו לכספים ששולמו באופן לא חוקי. כל התשלומים ששולמו היו חוקיים. אבל היום הזה היה גם בסימן סגירת שני תיקים. כפי שפרסמנו בכאן חדשות שצפוי לקרות, נסגר התיק גם נגד עורך הדין דוד שמרון. הרגשה של הקלה. היה ברור לי מלכתחילה שזה מה שצריך להיות. חבל שזה לקח כל כך הרבה זמן. שמרון, כזכור, מקורבו של ראש הממשלה, שאף ברח אותו היום. אין לו שום קשר לתיק. כל הסיפור הוא פשוט מופרך. אין לו שום קשר לעניין הזה, ולא היה ביני לבינו שום קשר בעניין הזה. אני לא מדבר איתו ומעולם לא דיברתי איתו על עניינים שאני עוסק בהם. כשם שיש הרבה מאוד נושאים שלא, שהוא לא דיבר איתי מעולם, וזה הדבר הנכון והטבעי, וכל מי שחושב אחרת יבוסם לו. אבל זאת האמת. זהו יום שמח. אחרי 4 שנים ארוכות שבהם הכפישו את שמו של דוד שמרון, הפרקליטות הודיעה היום את מה שאנחנו נדענו לאורך כל הדרך, שדוד שמרון נקי מכל רבב. ונסגר גם התיק נגד מפקד חיל הים לשעבר, האלוף במילואים אליעזר צ'ייני מרום. ליבו מלא וכואב מאוד על מסע איסורים שהעבירו אותו במהלך למעלה מ4 שנים האחרונות, כאשר הוא צעק בכל דרך אפשרית בחקירה ובכל מקום אחר, הייתי נקי ונותרתי נקי. הפרקליטות פשוט השתכנעה שצ'ייני, שביצע את תפקידו ב-2009, ושנים אחר כך, כשקיבל תשלומי ייעוץ בסכומים לא משמעותיים, על פי חוזה ייעוץ, בסכומים דומים למה שהוא נוהג לקבל, קיבל אותם עבור ייעוץ אמיתי שהוא קיבל. וחזרה לעורך הדין שמרון, שמספר שהקשרים עם נתניהו עמוקים, שאלנו אותו מה דעתו על הביקורת והמתקפות על הפרקליטות. יש במערכת הזאת אי אלו ליקויים שצריך לתקן אותה, וזה לא אומר שהיא פסולה מן היסוד, אבל צריך להתעסק בזה באופן ראוי והוגן, ושאיש לא יחשוב שהכל זך כשלג בתוך המערכת הזאת. מצד שני, זה לא מערכת רקובה. כעת כאמור, התיק עובר לבית המשפט המחוזי בתל אביב, למה שצפוי להיות משפט ארוך ומורכב.